מיד. את איתנו אופירה אסייג, נהיה גם עם הפרשנים, עם הכתבים, עם האורחים שלנו, כמובן במשדר הזה היום. אלוף במילואים טל רוסו מיד יצטרף אלינו בעניינים הביטחוניים. האם ישראל בדרך למבצע חומת מגן נוסף 20 שנה אחרי? יאיר שרקי כתבנו מיד יצטרף אלינו מוועדת הבחירות. ירון אברהם, הקמפיינר גל בייסברג, כאן לצידי באולפן, וכמובן מוחמד מג'אדלה, פרשננו. הרבה עניינים. לפני הכל אנחנו אליך, יאיר שרקי, לוועדת הבחירות. גנץ מחליט לתמוך בפסילת בל"ד לכנסת. נכון, נציגיו של גנץ בוועדת הבחירות המרכזית אמורים להצביע בעד פסילת בל"ד, וזה מייצר מצב מעניין שבו כנראה עשוי להיות רוב בפסילתה של בל"ד. אנחנו בדיון מאוד מוזר. בדרך כלל נציגי הימין שניצבים כאן ודורשים ומרחיבים מדוע צריך לפסול את הרשימות הערביות, בטח את בל"ד. הפעם הם אומנם נמצאים, אבל מתכננים שלא להצביע. הם אומרים, אנחנו לא רוצים להיות חלק מההצגה שאנחנו פוסלים, ובג"ץ בסופו של דבר מכשיר. כשהאמת היא כמובן גם ההבנה שבל"ד הפעם, אם היא מתמודדת, היא שורפת בעיקר קולות במגזר הערבי, דבר שמשרת את גוש נתניהו. והדבר השני, מבינים שהתכסחות עם בל"ד יכולה אולי לעורר שם את אחוז ההצבעה הנמוך מאוד, כפי שצפוי כעת, ולכן יש איזושהי החלטה בבלוק נתניהו, הבלוק שתמיד טבע לפסול את בל"ד, הפעם לא להצביע בעד פסילתה. במחנה השני, יש עתיד, יאיר לפיד לא רוצה, ומפלגות נוספות לא רוצים להרגיז כמובן את יתר המפלגות הערביות, ולכן גם הם מתכננים לא להצביע, גם הם באותו נימוק שהם לא חלק מההצגה, שבסוף בית המשפט הוא זה שקובע. הדיון שמתנהל כרגע מאחורינו הוא הדיון בעניינה של רע"מ, שהיא חברת קואליציה, וכאן לא צפויות הפתעות. אנחנו אומנם שומעים את הדרישה של פורום משפחות שכולות ועמותת עד כאן, שדורשים לפסול את מפלגת רע"מ כנציגתה של התנועה האסלאמית, אבל לפי כל הערכות כמובן שלדבר הזה לא יהיה רוב, ובסוף כולנו זוכרים שגם אם ועדת הבחירות פוסלת, והיא פסלה בעבר, הדבר הזה מגיע לבית המשפט, כמובן. והוא באופן מסורתי מכשיר את הרשימות הללו. כן, ותכף אנחנו נהיה איתך גם בעניין שיקלי כמובן, שמסעיר את המערכת הפוליטית, אבל עוד קודם, מוחמד מג'אדלה, אני רוצה שנבוא אליך. יש כאן אסטרטגיה מעבר לשבירה ימינה? כלומר, גנץ להבנתך מחשב כאן איזשהו מהלך שאולי ברמה האלקטורלית יכול להוביל אליו מצביעים, למשל לרע"מ במקום לבל"ד, או שזה לגמרי לא אותם קהלים? לא, אני חושב שגנץ לא לגמרי, או במחנה הממלכתי לא לגמרי מבינים את ההשלכות של המהלך הזה. כי לכאורה הם קודם כל רוצים לעזור לגוש שלהם בזה שהם רוצים לפסול את בל"ד, כדי לשרוף כמה שפחות קולות ולהעביר את הקולות האלה לחד"ש תע"ל ורע"מ. אבל במקביל, במידה ובל"ד יפסלו, זה יעזור להם בגלל שתהיה יותר הזדהות ברחוב הערבי עם בל"ד, ואז זה ייתן להם את האפשרות לקבל יותר קולות, ובעצם לשרוף יותר קולות, כמובן אחרי שבג"ץ כבר יבטל את הפסילה הזאת, ולכן מהבחינה הזאת הוא עוזר לגוש, אבל גם פוגע בגוש. אבל גם במקביל, צריך להסתכל כמה צעדים קדימה. גנץ עושה דבר יותר בעייתי מבחינתו, כי אם מקודם הייתה אפשרות לנציגים הערבים בכנסת להמליץ על גורם אחר, או לשתף פעולה עם גורם אחר, חוץ מיאיר לפיד, בתוך המרכז-שמאל, עכשיו בעצם גנץ סוגר את הדלת הזאת באופן סופי, כי אנחנו מבינים גם חד"ש תע"ל וגם רע"מ נגד פסילת בל"ד, כי זה כמובן גם מביך אותם מול הציבור שלהם, כן. שהם לא יכולים לשתף פעולה עם גנץ, שבעצם הצביע בעד הפסילה של בל"ד, וזה בעצם אפשר להגיד שסוגר את הדלת באמת בפני כל שיתוף פעולה, במיוחד עם חד"ש תע"ל, שמתנגדים באופן חריף מאוד לפסילת בל"ד. ולכן גם אם גנץ מנסה לעזור לגוש, הוא פוגע בעצמו ופוגע גם בגוש בסופו של דבר. כן, וזה מוביל אותנו, תישאר איתנו מוחמד, לעמיחי שיקלי, כמובן, שנמצא בראש הכותרות מאז ההחלטה אתמול לפסול אותו על ידי ועדת הבחירות המרכזית. נזכיר, שיקלי שסירב מהרגע הראשון בעצם לתמוך בקואליציה שהוביל בנט. אתמול השופט עמית מחליט לפסול את ריצתו ברשימת הליכוד. בליכוד מתכוונים לעתור לבג"ץ. ירון אברהם, גל בייסברג, אנחנו עם שניכם בעניין הזה. החלטה שמעוררת הרבה מאוד סימני שאלה, הרבה מאוד ביקורת. ירון. נכון, תראה, צריך לזכור, עמיחי שיקלי הגיש את הערעור שלו לבית המשפט המחוזי 50 יום אחרי שוועדת הכנסת החליטה להפריש אותו. בא השופט יצחק עמית ואומר, תראה, זה המון זמן, שבזמן הזה אתה הצבעת נגד הסיעה שלך, שלא נדבר על זה שהצבעת כבר לפני, לקחת יותר מזמן, יותר מדי את המושג הזה, המושג הארטילאי, פרק זמן סביר, משכת אותו לקצה.
מצד שני אומר שיקלי, רגע, אם אתה אומר שאני לא יכול לעשות את זה, זאת אומרת שאני בסופו של דבר נפסל ולא יכול לרוץ בליכוד, אז למה בכלל פניתי לבית המשפט המחוזי? זאת אומרת, איפה הזכות שלי כחבר כנסת לערער על החלטה של ועדה שהיא פוליטית? תשמע, זו החלטה מאוד אמיצה, אני חייב להגיד של השופט עמית, אמיצה לא במובן החיובי בהכרח, אלא במובן המשפטי, כי הדבר הזה יצטרך לעמוד בבגץ, ואני סבור, שוב, אימור שלי, שבגץ יצטרך להפוך את ההחלטה הזו, כי לשון החוק היא מאוד מאוד ארטילאית. היא מאוד ארטילאית, ויש גם כמובן, גל, וגם את זה צריך לומר, שיקלי, סילמן ומיכל שיר, ועוד הרבה מקרים שאיך לומר לא לגמרי מתיישבים ב-case study שלהם עם לשון החוק. אנחנו רואים שהכל פוליטי, אבל בסוף, כפי שאמר ירון, זה צריך לעבור את מבחן בגץ. ברמה הפוליטית אני יכול לספר לכם, משיחות שלי עם אנשי ליכוד היום, בכמה נושאים, הם נערכים לנושא הזה בצורה מאוד משמעותית בקמפיין, לא מתכוונים לוותר, הם מתכוונים לנצח ברמת הקמפיין בשני המצבים, גם במצב של פסילה, יותר מכך במצב של פסילה, וגם במצב משרת אותם הרבה יותר, בואו תראו, הנה רודפים אותנו. בדיוק ככה, ממש נערכים לעניין הזה ברמת הקמפיין. אחד הטיעונים, אגב, שבליכוד מתכוונים להשמיע, זה שליושב ראש ועדת הבחירות, השופט עמית, אין בכלל את הסמכות להחליט על זה בעצמו, זאת צריכה להיות החלטה של ועדת הבחירות המרכזית, ואז כפופה לבג"ץ. אגב, שאתה קוראת לשון החוק, יש משהו בטענה הזו, גם לא עד הסוף זה ברור, ויש משהו בקייס. בואו נראה את התגובה של שיקלי, כך הוא כותב, מה אנו מחיינו ברוח ימים נוראים, אפס וכלום, העיקר הוא המפעל בו אנחנו חיים, נקה באויב בכל מקום שנשיגו, תשובתנו, לא, זה לא התגובה, סליחה, על העניין הזה. יאיר שרקי, אנחנו חוזרים אליך, לא בהתייחס לתגובה הזו, ערעור לבית המשפט העליון, זה השלב הבא, ושוב, הוא יצטרך להשתמש, יאהב או לא, גם בסימן השאלה, סביב עידית סילמן, שכנראה תפרה כאן דיל על מלא עם הליכוד, בדרך לשריון, והפילה בשל כך ממשלה. נכון, אבל תפרה דיל כנראה בתבונה רבה יותר, אף אחד מהצדדים כמובן לא מודה בכך שהיו סיכומים כאלה, למרות עדויות רבות שהיו סיכומים, וסילמן לא במקרה שיחקה את אותו משחק מוזר, שהיא נכנסת למליאה ולא מצביעה, ובוררת בקפידה כל הצבעה בהצבעה, ומשחקת על הימנעות. היא ידעה מה היא עושה, ובמובן הזה היא לא הוכרזה, בוא נגיד, הפרישה שלה, ההפרשה שלה סמוכה מספיק להתפטרות, באופן שמאפשר לה להתמודד, מה שלא קרה לה מיכאל שיקלי. כלומר, הפער הוא לא תמיד לפי מה שצודק, לפי מי שאכן נשאר נאמן לעקרונותיו. הרי סילמן הייתה יו"ר הקואליציה שממנה לאחר מכן היא פרשה. היא הלכה את כברת הדרך שביצעה כל מפלגת ימינה למעט עמיחי שיקלי, וברגע האחרון על סיפור החמץ היא החליטה שאינה יכולה עוד. נגדה טענת הפרישה או הזגזוג היא טענה חריפה יותר, אבל משפטית המצב הוא קצת אחר. אני לא הייתי ממהר לאמר מה יחליטו שופטי בג"ץ, אני מזכיר לכם שיצחק עמית, שהוא גם יו"ר ועדת הבחירות המרכזית, הוא שופט עליון בכיר, בקרוב, בעוד זמן לא רב, גם נשיא בית המשפט העליון, ההחלטה שלו, מי שקורא אותה, היא החלטה מנומקת היטב. אפשר לחלוק, אפשר לטעון שלא הייתה לו סמכות, יכול להיות שהרכב הערעור יגיע למסקנה אחרת שלא, אבל זה לא דבר שהוא פשוט וקל. ובליכוד אומרים משפט מאוד ברור, גם אם שיקלי לא יהיה חבר כנסת, הוא יהיה שר בממשלה אם הם ירכבו אותה. טוב, אני מכיר עוד כמה אנשים שמסתובבים עם הבטחה כזו מהליכוד להיות שרים ביום מן הימים. יאיר שרקי, תודה רבה. תאותת לנו במידת הצורך משם מוועדת הבחירות. ירון, אתה תהיה כאן במהדורה הראשונה מיד עם עניינים נוספים. בזירה הפוליטית בין 12 אתם יכולים להתעדכן כל הזמן. בדרך לבחירות החמישיות, הסקר האחרון שלנו, הסערות הגדולות והפרשנות של כתבי חדשות 12. אתם מוזמנים להיכנס כל הזמן למכורים וגם למי שפחות. ואנחנו עם העניין הזה. עכשיו, העניין הביטחוני, התיעוד הזה מחברון, אחרי שתועדו כבר מחבלים בגני ילדים בג'נין השבוע, היום הופך בית ספר בחברון למקום מסתור לרעול פנים חמוש. מה עושים המורים, תשאלו? מתגייסים נגד החיילים שמגיעים לנסות לבצע את המרדף הזה ואת המעצר. הנה הקולות משם. שלום לאלוף המילואים טל רוסו. שלום וברכה. טוב, פרקטיקה מגונה וידועה
ואתה יודע, התמונות שתמיד יוצאות מבית ספר עם חיילים או מגן ילדים, איך לומר, מופע שישראל אף פעם לא יכולה להתמודד איתו באמת. תראה, יש התחוממות כבר תקופה ארוכה, זה לא חדש, אבל זה הולך ומתחמם יותר, ובטח עכשיו בתקופה רגישה, כמובן שמנסים לנצל את האוכלוסייה האזרחית כמה שיותר, ולכן פה צריך לעשות את הדברים בנחישות, אבל להיות ערני לכל המשמעויות של התמונות. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך עם הפנים לתוך החגים. נכנסנו אליהם כבר בכוננות מאוד גבוהה, אחרי חודשים של מבצע שובר גלים. מה צריכים לעשות עכשיו אל מול התמונה שמתגלית לנו גם בג'נין, גם בשכם ועכשיו גם בחברון? מה הדבר הנכון? האם 20 שנה אחרי מבצעת חומת מגן, ישראל צריכה להתחיל לשקול מבצע רחב יותר מחיסולים ממוקדים וסיכולים של פצצות מתקתקות? אני חושב שעוד אין זמן, כרגע עוד זה לא רלוונטי סיכולים ממוקדים. יש לנו את הכלים לסכל את זה בצורה שעשינו עד עכשיו. אני חושב שעושים פעולה נכונה, פעולות נכונות, כל מערכת הביטחון, בהיבט שגם לשלב את הפן ההתקפי מול כל התארגנות, ובפן ההגנתי לשמור על אזרחי מדינת ישראל. זה נכון לתוך איו"ש ונכון לתוך מדינת ישראל. סך הכל עושים את הפעולות הנכונות, כרגע אין מה לעשות, גם חומת מגן, כל אלה שמעלים את חומת מגן כאילו שזה מבצע שצריך אותו בעת הנוכחית, הוא פשוט לא מבין מה היה חומת מגן. כי בעצם מה אתה אומר אפשר להשיג בעוד מאותו הדבר, בעצם כבר 1,300 כמדומני מבוקשים נעצרו, היו גם חיסולים של פצצות מתקתקות, כל הדבר הזה בסופו של דבר הניב תוצאה שאתה אומר שהיא טובה מכל מבצע רחב וכיף כמו חומת מגן שישראל יכולה לצאת אליו? כרגע, כמו בלחימה מול טרור, כרגע זה נכון לעכשיו, והדברים האלה משתנים. כן, אם ירגישו שאין בצפון השומרון, שיש בעיה, ויצטרכו לעשות מבצע יותר רחב, אבל זה לא חומת מגן, זה לא דומה לחומת מגן. כן. לגבי הכלים האחרים של הסיכול הממוקד, כרגע יש לנו אפשרות באמת להגיע, למרות הקושי והלחימה, ראינו את זה במבצע של אתמול, אבל כרגע ניתן עדיין לעשות זה. בשלב מסוים כנראה שנצטרך לעשות מבצע יותר גדול, אבל שוב פעם, זה לא חומת מגן. חשוב מאוד גם כל העסק של הרשות, שהיא מרגישה שהיא שחקן שלו על המגרש, ואני מעריך שהם ירצו כן לשפר את התאום. כן, ירצו לשפר את התאום. בינתיים ראינו את הקרבות לאור יום שהניסיון הזה עורר בפעם האחרונה. ישראל בתוך אותה דילמה, שוב ושוב. תודה רבה, האלוף במילואים טל רוסו, תודה ששוחחת איתנו. אין בדמה. מיד על פרשת האונס שהותרה היום לפרסום, פלסטיני חשוד שאנס בת 18 בחוף הים, שישבה לקרוא ספר. מיד נהיה עם כתבנו שיביא פרטים מהזירה. איך תפח חשבון חשמל של זוג 60 ללא פחות מ-26 מיליון שקלים? מה תגידו על זה? ומה התשובה שקיבלו מחברת החשמל? מדהים לא פחות. ואיך הגיעה אופירה הסייג למארזים של משלוחי הסמים בתל אביב? אופירה, מיד תהי איתנו ונדבר על התלונה שהגש למשטרה בעניין הזה. הפסקה קצרה מאוד ומיד ממשיכים. התוכנית משודרת בחסות. בעברית קוראים בכל דרך. מה עם ספר בטלפתיה? פחות. איך מעבירים את החוויה של שרון המרקט ב6 שניות? אי אפשר, תגיעו. גם ערב טוב עם גיא פינס ב12 פלוס. רוצים גם אתם להיות בפלוס? מה זה קל? מורידים את 12 פלוס מחנות האפליקציות לטלוויזיה, לסמארטפון או לכל מכשיר חכם שברשותכם, ונכנסים אליה מסרגל האפליקציות או ממסך הבית. וזהו, אתם מוכנים. 12 פלוס. מה שאתם אוהבים לראות, פלוס. אף אחד לא האמין איך זה קרה. כשאתה מסתכל על זה נתונים יבשים, איך זה הגיוני? חג מתנות שמח במשביר. 35% הנחה על מגוון פריטי האיפור והטיפוח. לחברי קלאב 365. משביר, בית של מתנות.
אז מה קורה בחג? הספר שכבש לבבות בכל העולם. רב המחר השביעי בסדרת 7 אחיות. האחות החסרה. עכשיו בכל חנויות הספרים, חוץ מסטימצקי. לא יעזור להם. אני איתך עד הסוף. כי זה דרמה. בחורים טובים בקולנוע. סכין שף, הבחירה של הקצבים. עכשיו בערוץ הקניות. רוצים לזכות בטיול משפחתי לשבוע בקרוון מבזר ברחבי ישראל? הצטרפו עכשיו לקק"ל פלוס, מועדון הידידים של קרן קיימת לישראל. המועדון שמעניק הטבות וכניסה לאירועים ביערות ובאתרי קק"ל. הרשמו ואולי תזכו בקרוון לשבוע. לפרטים ולהצטרפות לאירועי קק"ל בסוכות, חפשו בגוגל קק"ל פלוס. כל מה שמעניין וחשוב לדעת על קנאביס רפואי. זמן קנאביס, פודקאסט קנאביס רפואי באיכות שלא הכרתם, בהנחיית לינוי בר גפן. האזינו עכשיו במאקו, גוגל פודקאסט וספוטיפיי, בחסות פיס נטורלס. אז מה קורה בחג? רב המחר החדש מאת ג'ון גרישם. מותחן מבריק ומפתיע שאי אפשר להפסיק לקרוא. רשימת השופט, עכשיו בכל חנויות הספרים, חוץ מסטימצקי. לישראכרט יש הלוואה שבאה בול, הלוואת אוויר. מה זה אומר? מה זה אומר? שיש לכם מספיק. אוויר! לצלוח את החגים. ישראכרט נותנת לכם אוויר. לוקחים הלוואה עכשיו ומתחילים להחזיר אותה רק אחרי החגים. הלוואת אוויר, בקטע טוב, כוכבית 6660. אף אחד לא האמין איך זה קרה. 3 שבועות נעדר לוכד הנחשים יעקב סלע, עד שנמצאה גופתו בחורשה הגולן. שלום, כאן יגאל מוסקו. אני מזמין אתכם להצטרף לעשרות אלפי ישראלים שכבר האזינו לחצי אדם, חצי נחש. פודקאסט ב5 פרקים על הסיפור האמיתי מאחורי הרצח שהדהים את המדינה. עכשיו ב1 ביום מבית N12, להאזנה חינם בכל אפליקציות הפודקאסטים. התחזית בחסות אגס ישראלי טעים ועסיסי. גם באגסים! סימן איכות של חקלאי הגליל. העיניים יבשות, הילוקומוד, מוצר השנה. שלום לכם, אנחנו ביום חם ובהיר, עומס החום בינוני ברוב האזורים. בים התיכון נוח לרחצה עם גלים של עד 70 סנטימטרים. החל ממחר תחול התחממות מורגשת שתורגש יותר בשבת, גם הכבדה בעומס החום. טמפרטורות יהיו גבוהות מהרגיל לעונה, מגמת הקלה החל מיום ראשון. התחזית בחסות איך יודעים שהאבוקדו הבשיל? תשאלו כל דרכי. סימן איכות של חקלאי הגליל. העיניים יבשות, הילוקומוד, מוצר השנה. התוכנית משודרת בחסות איך מעבירים את החוויה של סרונה מרקט ב6 שניות? אי אפשר, תגיעו. משלמים בוויזה בחול ויכולים לזכות $2,000 קשבק. ויזה. בוקר טוב לכם, 11 ועוד 4 דקות, קולה של אמא. כשאני בתוכנית מתמודדת עם בעיות של אחרים, זה מעצים אותי, זה מחזק אותי. אני מסתכלת במראה, אני רואה חצי פנים, כאילו מישהו קיבל לי את האור. משהו לא בסדר. שולחים אותי לשיקום, מצוין, זה הולך להשתפר. ואז בום, סליחה גברת, זה סטטי. זה לא ישתנה. אולפן שישי, מחר ב8, בערוץ 12. ממשיכים עם הסיפור הזה. פלסטיני חשוד שאנס צעירה בת 18 בחוף הים בבת ים. החשוד, בן 21, תושב חברון, נמצא בישראל עם היתר כניסה, ועל פי עדותה של הצעירה, הוא ניגש אליה בסוף השבוע עם פלסטיני נוסף. כשקרא ספר על החוף, אז הם גררו אותה, והוא ביצע בה את מה שביצע. מחוף הים, בבת ים, מצטרף אלינו אור רביד, כתב בן 12, עם הפרטים שהיום הותרו לפרסום. שלום אור. אור רביד, אנחנו ננסה ליצור איתך קשר, לחדש איתך את הקשר מיד, ונעבור מהעניין הזה לענייני רוסיה שמממשת את האיום, ואחרי שהכשיר במשאל עם, סוג של משאל עם, את המהלך, הנשיא פוטין יכריז מחר רשמית על סיפוח 4 מחוזות אוקראינים לשטח רוסיה, כך הודיע לפני זמן קצר הקרמלין, בהודעה רשמית שיוצאת מיכאל פליברט,
הכנת אותנו אתמול לזה שאנחנו הולכים להיפגש יותר, לא חשבנו שזה יהיה כל כך מהר. כמה זה דרמטי הצעד הזה? דרמטי מאוד, אין חזרה ממנו, ובעצם מחר פוטין, זה מחזיר אותי גם לאירועים שקרו בזמנו עם חצי האי קרים ב-2014, אז הספיקו כחודש ימים לסיים את כל הסיפור המסובך הזה של צירוף השטח הענק, אבל אז הייתי יותר אופטימי, למה? כי לקרים היו גבולות מאוד ברורים. קרים זה חצי אי. כן. לכל המחוזות שיצורפו מחר אין כל כך גבולות ברורים, והשאלה הגדולה, ועדיין אין לנו עליה תשובה, מה בדיוק פוטין ירצה? האם הוא ירצה לטעון שיש למחוזות האלה גבולות היסטוריים? איפה בדיוק מתחילה אוקראינה ונגמרת כן, רוסיה? אבל רגע, עזוב את הנימוקים. יכול להיות שמשהו רוצה כבר להגיד לציבור, לדעת הקהל ברוסיה, הנה תראו, אנחנו לא מתבוססים בתוך איזה בוץ, אנחנו מתקדמים, מאמה רוסיה גדלה? יש מסר פנימה ומסר החוצה. מסר החוצה בוודאי אומר בעיקר שאני מאוד רציני, זה לא בלוף, אני באמת אלך עד הסוף. אם אנחנו נותקף מחר, וזו באמת דילמה מאוד גדולה, גם מצד אוקראינה וגם מצד ברית נאטו, אם להמשיך את המתקפה, חייבים להזכיר, האוקראינים בשבועות האחרונים, בעצם מתחילת ספטמבר מפתחים מתקפה מאוד מוצלחת בכיוון הזה, ולכן עכשיו הדילמה היא עד כמה באמת ללכת ולדחוף אותו עוד יותר לפינה, במידה והאוקראינים ממשיכים עוד פעם להחזיר את השטח מהצבא הרוסי, הרוסים יכולים עוד פעם לפי החוקה הרוסית לטעון שיש איום ממשי לרוסיה, לגבולות שלה, לחוקה שלנו, למשטר שלנו, ולכן הוא עלול באמת להשתמש באותו סעיף שאומר שאנחנו יכולים להשתמש בנשק אטומי. דרך אגב, ממש בדקות האלה יש גם איזשהו אירוע שמתפתח שם בכור אטומי באנרגודר. אנחנו כבר כמה ימים שמענו שהוא מופצץ על ידי, תמיד יד נעלמה, אף אחד לא יודע מי מפציץ את המקום הזה, אבל יש שם עכשיו אירוע כלשהו שאני לא יודע כלשהו, אבל יש שם הרבה מאוד אמבולנסים, אז לכן כנראה שזה... אז אנחנו נשאר עם עין פקוחה בדסק חוץ כדי לשמוע מה קורה שם, אבל תשמע, לפחות 2 מבין 4 המחוזות המדוברים הם מחוזות בדלניים, ומבחינתם הם מעולם לא נפרדו מרוסיה. הוא צפוי לפגוש איזושהי התנגדות יותר משמעותית מהשניים האחרים, או שהוא מדבר על 4 מחוזות שהוא יודע שבהם אין אף אחד שיתנגד לו? קשה לי לראות התנגדות פנימית כלשהי, מי שהיה יכול לעזוב את המקומות האלה כבר עזב, צריך להבין את זה, לכן הלגיטימיות של משאלי העם האלה מוטלת בספק, בעיקר בגלל שכנראה שפחות מ-50% מהאוכלוסייה המקורית של המחוזות האלה נשארה שם. הדבר השני, אתה יודע, מה שיכול לשנות היום את תמונת המצב, זה תסריט שנקרא תסריט קופסת הערכה. לפני 200 ומשהו שנה, נרצח צאר פאבל הראשון על ידי מקורבים שלא אהבו איך הוא הלך והתקדם לכיוון הבריטים, נפוליאון, והיום ברוסיה ממש מדברים בכל רם שהתסריט הזה של קופסת הערכה זה הדבר האחרון שיכול להציל גם את רוסיה וגם כנראה מהעולם. מהתסריט עדיין המאוד פסימי שאני עדיין לא מוותר עליו. הרבה 3 נקודות השארת בסוף כל משפט, גם על האפשרות הגרעינית וגם על האפשרות שאולי מישהו מסביבתו של פוטין ינסה לעצור את זה באופן אחר. מיכאל פליבר, תודה רבה. תודה. אנחנו שבים לחוף הים בבת ים, עכשיו כאמור עם הסיפור הזה שהיה מותר לפרסום, שלפיו פלסטיני תושב חברון אנס צעירה בת 18 בסוף השבוע האחרון. אור רביד, אנחנו מקווים שעכשיו אתה שומע אותנו וננסה לשמוע ממך עוד פרטים על מה שהראה שם, מה שהותר היום לפרסום. צהריים טובים, עופר, שמזג האוויר השמשי הזה כאן בחוף הים סי פלאס בבת ים לא יטעתם. במשטרת מרחב יפתח חוקרים את הפרשה החמורה הזאת שמתרחשת על פי החשד בסוף השבוע שעבר, כשצעירה תושבת העיר בת ים מגיעה לכאן בשעות הערב, מגיעה לבדה ומחליטה לשבת כאן על אחד מכיסאות השמש ולקרוא להנאתה בספר. אז מגיעים אליה אותם 2 פלסטינים, נאמר 2 פלסטינים עם היתרי עבודה, היתרי שהייה בישראל, שעובדים בבנייה באזור תל אביב. מתפתחת בין השלושה שיחה ואינטראקציה, ואז באיזשהו רגע לא ברור, אחד מאותם צעירים פלסטיני חוטף את אותה צעירה אל אזור הסלעים שנמצאים ממש מאחורינו. שם מתפתח אירוע חמור מאוד, שם על פי החשד אותו פלסטיני אונס אותה באכזריות ופשוט עוזב את המקום יחד עם השותף שלו. אותה צעירה מובלת אל בית החולים וולפסון בחולון, אל חדל 4, שם היא מטופלת, אז היא גם מגישה תלונה במשטרה. נאמר משטרת מרחב יפתח פותחת בחקירת בזק ומתחילה לאסוף חומרים ויזואליים כאן מהאזור בניסיון להתחקות אחר אותו חשוד. אנחנו מבינים שהוא גם מצליח עוד להיכנס ולצאת מישראל, ואת
ואתמול, שהוא שב מאזור חברון אל אזור ישראל, מצליחים לזהות את אותה תמונה, את אותה חזות שלו במסופים של משרד הביטחון, ואז הוא נעצר. החשוד הזה היום, כאמור, בשעות הבוקר, הוא מובל אל בית משפט השלום בתל אביב, ומעצרו מוארך עד ליום ראשון. אומר, הוא בחקירתו מכחיש כל קשר לאירוע, ועדיין אירוע חמור. אנחנו מקווים שיפטר, והתעלומה הקשה הזאת תיפטר בקרוב. תודה רבה, אור רביד, על העדכון בסיפור הזה. חוזרים עכשיו לתקרית הזו מלפני שבוע של נהג שיוצא מרכבו באמצע הכביש, תוקף נהג אחר שצופר לו. הנה, תזכורת למה שהיה שם. מה אתה רוצה? לירן, זה משטרה, לירן, זה משטרה. לירן, זה משטרה. לירן, זה משטרה. כאמור, לא עובר זמן רב עד ארגיציס, ואותו נהג תוקף נעצר, והיום כבר כתב אישום. נכון, והמניע עופר זה מעבר בין נתיבים. קרא לך שאתה נוסע בכביש ומישהו צופר לך מאחור, מבקש שתעבור נתיב, אז זה בדיוק מה שקרה בסיפור שפשוט עבר לאירוע אלים במיוחד, וכל זה בגלל מעבר בין נתיבים. הנהג שהותקף לא עבר נתיב בגלל סיבות משלו, אבל בסופו של דבר הוא מגיע לרמזור, הנהג התוקף עוצר שם, חוסם את רכבו, ואז אחר כך הוא פשוט תוקף באלימות את הנהג שלא אפשר לו לעקוף אותו, גם באגרופים, גם בבעיטות. והסיבה, עופר, שדיברנו על זה בפעם הקודמת והמשטרה לא הגיעה אליו במהרה, כי יש סיבה די מעניינת. הבחור הזה מוכר לה היטב, 4 הרשעות, בין היתר בגין עבירות סמים ועבירות אלימות, כך שהמשטרה בסופו של דבר משיגה אותו, מיד מביאה אותו לבית המשפט, ולאחר מספר הארכות מעצר היום מוגש נגדו כתב אישום בבית משפט השלום בתל אביב. המשטרה גם תבקש להאריך את מעצרו עד תום ההליכים, וכל זה, עופר, בגלל סיבה אחת: הוא לא היה מוכן, אותו הנהג שהותקף, לעבור נתיב כדי לאפשר לו לעבור. תודה רבה, תודה, אדר גיציס. עכשיו אנחנו לפלורידה, לנזק העצום שהשאירה אחרי סופת ההוריקן איאן, נזק שמוערך בעשרות מיליוני דולרים. תראו את התמונות האלה, מה שקורה כשנושבת רוח במהירות של 250 קילומטרים בשעה, 2 מיליון תושבים שנשארו ללא חשמל, גגות בתים שגולחו עם ארוחות, מאות אלפי בתים שהוצפו. אנחנו עם שניים בעניין הזה. מיד נצטרף לכתב CNN איוון רודריגז, שמצטרף משם, בניסן כהן, תושב פלורידה. מתחילים עם הדיווח של כתב CNN רודריגז, עם תמונת המצב משם עכשיו. We are waking up in Punta Gorda to complete darkness and destruction. We've been without power and water since Hurricane Ian made landfall yesterday, and we were beginning to see now some of the damage that's left behind. We're seeing toppled trees all over the roads, and here to my left, a trailer that was dragged by those heavy winds. We're also learning that Hurricane Ian has now become a tropical storm. The storm is still expected to produce heavy rain and strong winds across Florida, Georgia, and the Carolinas over the next 3 days. כן, תראו, מפלורידה מצטרף לנו ניסן כהן, ישראלי שחי בפלורידה. אהלן ניסן. אהלן עופר, מה נשמע? ברוך השם, תשמע, רוב הזמן ארצות הברית כולה מקנה בכם על מזג האוויר החלומי של פלורידה עד עונת ההוריקנים. כן, עד עונת ההוריקנים, אבל הכינו אותנו די כוחות הביטחון פה והתקשורת, ואמרו לנו לאגור מים, כבר שבוע רק אוגרים מים, והתורים פה לחנויות היו מטורפים. כמה מאות קילומטרים של אנשים באים לתדלק, ומשהו מטורף מה שהיה פה, זה חוויה. עכשיו, אתם בבית כל הזמן הזה? זאת אומרת, אנחנו רואים את התמונות מבחוץ, לא ממש מומלץ לאף אחד לצאת, אוגרים מזון, אוגרים דלק, ואז מה שנקרא מחכים באמת עד שתחלוף הסערה? כן, היינו רוב הזמן בבית, עבר עלינו הלילה לא שקט, בוא נגיד. רוחות פה הן מאוד חזקות, למשל 15 קילומטר מפה, מה שקרה זה בתים התעופפו להם, פשוט כל הגגות נהרסו, רכבים התהפכו, יש פה שדה תעופה לא רחוק ממני, כ-15 קילומטרים, ומטוסים קלים התהפכו להם על הצד. כן. אמריקאים מורגלים לזה, אבל
היה פה די פאניקה והיסטריה, כל מה שקשור לגבי הסופה הזאת. שמע, פאניקה והיסטריה מובנת, אני חייב להודות, כמי שאתה יודע, במקסימום מתרגש מכמה ימים של גשם, אבל מעבר לכל זה, גם הרשת ראיתי הופצה בכל מיני תמונות די משונות, מה שנקרא כשהאוקיינוס מגיע ליבשה, תיעודים של קרישים ושל יצורים ימיים אחרים שפשוט צוחים במה שהיה עד לפני רגע יבשה. זה אני לא ראיתי, אבל יכול להיות שזה באזור המערבי יותר של פלורידה, ששם הסופה למעשה קטע ברמה הכי חזקה, רמה 4 או 5 אם אני לא טועה, ושם היו פגיעות נורא קשות, אבל אני גר סמוך לאזור מיאמי, האזור המזרחי, שם פה הסופה הקטע בצורה עדינה, בלשון המעטה. אבל רואים פה את ההרס, רואים פה את הנזק, יש פה בתים שניזוקו, לא נעים. טוב, שימרו על עצמכם. מה שנקרא סערה כבר שכחה או הגיעה אליכם בעוצמה פחותה, למזל כולכם. תודה רבה. ניסן, תחזרו לענות מהשמש עכשיו, אני מקווה. נשמור על עצמנו, יום טוב. ביי, להתראות. חוזרים לעניינים הפוליטיים. אחרי שליברמן השווה את נתניהו ללא פחות מגבלס, ואחרי שורה של תקריות אלימות שבהן היו מעורבים תומכי נתניהו, מתנגדי נתניהו, הנשיא הרצוג קורא אתמול לכולם לעצור לפני שזה יהפוך לשפיכות דמים. היינו כבר בסרט הזה, הוא אומר. האלימות גואה ועולה. אלימות מילולית. האשמות בבגידה. השוואות לנאצים. איומים וכללות במרחב הציבורי. וברשתות החברתיות. מה השלב הבא? סכינים, יריות, נפגעים בנפש חלילה. הרי היינו כבר בסרט הזה, והפעם אסור לנו לשתוק. כן, מדבריו של הנשיא הביאה כתבתנו שושי חתוקה, חבר הכנסת אמיר אוחנה, שלום. שלום. מה חשבת על הדברים? קודם כל אני מסכים עם הנשיא. אני חושב שאנחנו צריכים להיזהר מאוד מדרדרות לאלימות. ואני באופן אישי כבר מודאג מזה זמן רב. מאז שראיתי את האלימות המשתוללת ברחובות, בהפגנות האלה, בבלפור, שוטר שברו לו שוטר את הרגל, פעלו באלימות קשה, ואני מאוד מגנה את זה, כמובן. עכשיו, הוא מדבר באמת על השוואות לנאצים, כשבעצם הרמז ברור לעבר ליברמן, הוא מדבר אבל גם על האלימות כלפי מתנגדי נתניהו, וראינו כמובן את רמי בן יהודה, שמככב בחלק מהאירועים האלה, וגם ראינו אותו, אתה יודע, בהרבה מופעי תמיכה, מגיע ומקבל תמיכה. ראינו אותו גם מותקף באלימות, אני מקווה שגם זה לא מתכוון. דיברנו גם על זה. ואני רוצה לשאול אותך, אבל בסוף, אל מול העובדה שמדובר באדם שכבר לא מסתפק במילים דוחות, אין מילה אחרת, אלא גם באדם שמעורב כבר באירועים אלימים. אולי הגיע הזמן שאנשים רציניים כמו אמיר אוחנה יגידו, חבר'ה, זה כבר מחוץ לגבול שלנו, זה לא מה שהליכוד רוצה לייצג. אמרתי את זה לפני דקה, לא? לא, אני מדבר ספציפית על רמי בן יהודה שמצטלם עם כל בכירי הליכוד. אז אני אומר את זה גם כאן וגם במקומות אחרים וגם בכל מקום. אתה יודע, אבל הצביעות הזאת של להביא פה את נציג הליכוד ולא להביא אף פעם נציג של יש עתיד ולהגיד לו, מה אתה אומר על הדר סגל, יועץ פרלמנטרי בכנסת, שמדבר על אמיר אוחנה אבל האחרים כגבלס, והוא, להבדיל מהשמות שהזכרת, משובץ ברשימת יש עתיד לכנסת. אבל אף פעם לא תבקשו את הדברים האלה מיש עתיד. תמיד זה יהיה הליכוד, רמי בן יהודה וכולי. אני מבקש ממך להביא. שלח לי את זה כשזה יקרה. מוזמנים תדיר על חשש. עכשיו אני רוצה לשאול אותך. מוזמנים תדיר ושואלים אותם את השאלות האלה? זה לא ראיתי. שואלים אותם את כל השאלות. אני אשמח לראות. אז יכול להיות שצריך להיות צופה יותר הדוק של התוכנית 3. כולם מקבלים כאן את כל השאלות הקשות. עכשיו אני רוצה לשאול אותך לגבי עמיחי שיקלי. מה אתם מתכוונים לעשות עם ההחלטה הזו של השופט יצחק עמית? קודם כל לעתור, כי אנחנו חושבים שהיא החלטה לא נכונה ולא מוצדקת. ואני רוצה להסביר לציבור במה מדובר, כן? דמה בנפשך שבאחד מסבבי הבחירות הלא מוכרעים, הייתה מחליטה מפלגת מרץ, אני הולכת עם נתניהו. כך הייתה מחליטה, בניגוד להתחייבויות שאגב, אני לא חושב שיש סיכוי שזה יקרה, המעשה הבזוי והנכלולי שעשו איילת שקד ונפתלי בנט, לא נראה לי שיש רבים שמוכנים לעשות, אבל נניח לצורך הדיון. והיה אחד מוסי רז שאומר, אני לא מוכן. אני לא אפעל בניגוד לכל מה שהתחייבנו לציבור, כל מה שאמרנו לציבור, אני לא מוכן. האם השופט יצחק עמית או כל שופט אחר היה פוסל אותו את מוסי רז מלהתמודד לכנסת הבאה? אני חושב שלא. ולכן אנחנו רואים בהחלטה הזאת פוליטית. אז מה אתה אומר? זה אירוע פוליטי? בוודאי. הפסיקה של השופט עמית היא פוליטית? כן. למה? הסברתי כרגע. לא, כי מה? הוא רוצה להחליש את הליכוד? מה עומד מאחורי זה? תראה, אני קודם כל אמרתי שאנחנו מתכוונים לעתור, אז אני מאוד מקווה שההחלטה הזו גם תתהפך.
אני את עמיחי שיקלי, אמרתי את זה גם באולפן הזה וגם במקומות אחרים, רוצה לראות בחיים הציבוריים. זה אדם שבניגוד לכל, כמעט כל שותפיו למפלגה, פעל בדיוק כפי שמצופה, פעל בדיוק כפי שהתחייבו לעיני המצלמות, לעיני החתימות על המסמכים למיניהם. ואני חושב שאנחנו צריכים אנשים כמו עמיחי שיקלי בחיים הציבוריים. והנה אנשים שאני חושב אני רוצה להאמין בהתבסס על הצהרות קודמות שאתם לא רוצים לראות בחיים הפוליטיים, למשל בל"ד. בואו נשמע כמה התייחסויות של אנשי ליכוד לרשימה הזו. הכפשות שמושמעות מתוך הקואליציה מוכיחות שוב שממשלה שתלויה בתומכי טרור לא יכולה להיאבק לאורך זמן נגד הטרור. כשהכבוד הלאומי נרמס, הדבר הזה קורה בשעה שיש ממשלה שבה שותף מנסור עבאס, שהכבוד הלאומי הוא בשפל... אבל אחמד טיבי, שלא מוכן להגיד ולגנות רצח של ילדה במיטתה, ועם האדם הזה, גנץ לפיד, רוצים לשבת. אז גנץ נגד אותו אדם, נגד רשימת בל"ד, מודיע שהוא מצטרף לרשימה אפשר לפסול. את הליכוד אנחנו עוד לא מוצאים שם, למה? עכשיו ראינו פוליטיקה של כיתה א', בוא נעלה לכיתה ב'. זו הפעם הראשונה מזה עשרות שנים. מי עושה פוליטיקה של כיתה א'? אנחנו או גנץ? האמן לי, אני אסביר. התקשורת או גנץ? רק שאני רוצה לדעת. אתה תבין הכל. אוקיי. בסדר, תן לי. אנחנו מגיעים בפעם הראשונה מזה עשרות שנים למערכת הבחירות הזו, כשבבלוק הימין, במחנה הימין, אין מפלגה תחת סכנה שלא לעבור את אחוז החסימה. אמת. עבודה פוליטית מצוינת של נתניהו. יפה. להבדיל, בצד השני, לא אחת ולא שתיים, אלא בערך 6 מפלגות בסכנה של אחוז החסימה. כלומר, המחנה הזה הרבה פחות מאורגן. אנחנו בהחלט חושבים שאין מקום לא רק לבל"ד, אין מקום גם למשותפת. מה מותר איימן עודה שקרא לחיילים ולשוטרים להשליך את כלי הנשק שלהם בפרצוף של המפקדים שלהם בעיצומה של לחימה, למרוד בעצם, ומה מותר אחמד השהידים טיבי שכנעת את הצופים למה לא הצטרפת לבקשה? הפסלו את שלושתם. אם פוסלים רק את זה שכנראה לא עובר את אחוז החסימה וזורק קולות של מחנה השמאל, כלומר אתה אומר אין כאן שום עניין מהותי, זה רק עניין של לחלק את המנדטים טוב יותר. כלומר, זהו מעשה פוליטי שנועד להציל את השמאל מחוסר הארגון של עצמו. אם יפסלו רק את בל"ד, רוצים לפסול? 100%. אז את כל המפלגות שהביעו תמיכה כזאת או אחרת בטרור, את כל המפלגות שנאבקו, את עופר כסיף שהקה לוחם במג"ב ונחקר במשטרה על הדבר הזה, תפסלו, 100%. חבר הכנסת שיקלי, תודה. שיקלי עוד לא. עוד לא. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה. סליחה, גל בייסברג. אומרים בליכוד, אומר השר לשעבר אמיר אוחנה, חברים, אנחנו לא נצחק לידיים שלכם, אבל יש כאן גם עניין של מהות. בסוף יושבים שם אנשים שיוצא לא טוב אולי לליכוד, שהם אלה שלא פוסלים אותם. תראה, מדובר פה בעולם הפוך, ולעניינים הפוליטיים אין פה, בוא נגיד את האמת, שום שיקול. בסוף זה מגיע לבית משפט, ואנחנו יודעים מה אחוז הפסילות, ואני רוצה לדבר, אם אפשר, על איזשהו משהו אחר, על האלימות הגואה וככה. אתמול ראינו סקר מאוד מאוד מעניין. אתמול ראינו סקר, נתניהו לא סתם שם את נושא הממלכתיות כנושא ראשון במעלה. אתמול ראינו סקר שלמרות שמדובר בסקר, ולמרות שיש אחוזי סטייה, ראינו שאחרי שבוע שאלימות מקושרת אל הליכוד, יש ירידת מנדט, והמנדט עובר לבני גנץ למחנה הממלכתי. בנושא הזה, את הנושא הזה יצטרכו בליכוד ללמוד ולהמשיך את הקו הממלכתי, כי אנחנו מבינים שזה תשלום במזומן. אוקיי, אנחנו רוצים הערה אחרונה ממך, מוחמד מג'אדלה, בעניין הזה פרשננו. צודק ברמה האסטרטגית הליכוד עם מה שהם אומרים, חברים, אנחנו לא נצחק לידיים שלהם, הם לא מאורגנים, בואו נגדיל את כל הרשימות שנמצאות בסיכון ליפול, במקום לעזור עם רשימה אחת שבקצה? טוב, קודם כל צריך להגיד שזה היה קצת מוזר לשמוע את אמיר אוחנה מדבר על המשותפת ככה. אני רק רוצה להזכיר שהליכוד, חברי הכנסת של הליכוד וגם אמיר אוחנה רדפו בכנסת הזאת אחרי חברי הכנסת של המשותפת איימן עודה ואחמד טיבי ואחרים כדי שהם יצביעו איתם. זאת אומרת, שיתוף הפעולה הכי חזק היה בכנסת הנוכחית, זה לא של רע"מ עם בנט או גנץ, לא, זה היה של המשותפת עם הליכוד. אבל בואו נשים את זה בצד, וברמה האסטרטגית כן, אמיר אוחנה צודק והליכוד כן צודק והוא עושה דבר נכון מבחינתו ומבחינת הגוש של נתניהו.
כשהוא לא מנסה לפסול את בל"ד. קודם כל, כי בסופו של דבר בל"ד לא תיפסל, אפילו במקרים יותר גרועים, בתקופה של עזמי בשארה וחנין זועבי, המפלגה הזאת לא נפסילה כשהגיעה לבג"ץ. זה דבר ראשון. דבר שני, הם יודעים, ומבחינת הליכוד, הדבר הכי טוב שיגרום או שיהיה למחנה הימין ולמחנה נתניהו, בעצם לגוש נתניהו, זה קודם כל שבל"ד ישרפו כמה שיותר קולות. כרגע אנחנו מדברים על 70, 60 אלף, זה יכול לעלות יותר, ובמידה וישרפו עוד קולות, חד"ש-תע"ל כנראה לא תעבור את אחוז החסימה. זה מוריד את חברי הכנסת הערבים, שבכנסת הנוכחית הם מיוצגים ב10 חברי כנסת, מ10 חברי כנסת ל4 חברי כנסת, ויש גם תסריט שגם הוא קיים, במידה ונראה שיש ירידה עוד יותר דרמטית באחוזי הצבעה בחברה הערבית, ששלושת המפלגות לא יעברו בסופו של דבר. זה האינטרס של הליכוד, שיקבל כמה שיותר מנדטים על ידי זה שמפלגות ערביות לא עוברות אחוז חסימה, ולכן מהבחינה הזאת, מבחינה הפוליטית, מבחינה האסטרטגית הייתי אומר, זה הדבר הכי נכון מבחינת גוש נתניהו, לא להצטרף לפסילה של בל"ד, כי הם צריכים את בל"ד בפנים כדי לשרוף קולות. אבל שים לב, אם אנחנו מסתכלים גם על מה שקורה עכשיו, עופר, בכל העניין של הסקר האחרון שראינו, יש באמת סכנה אמיתית. זאת אומרת, מה שגנץ עכשיו גם עושה, ומה שלא כנראה שמים לב כל כך במרכז שמאל, שיש סכנה אמיתית לגוש שלהם, וזה לא בגלל מה שנתניהו עושה, אלא בגלל העניין של אחוזי הצבעה בחברה הערבית. אנחנו רואים שברוב הסקרים ההצבעה לא עוברים את ה-43%, שזה בעצם מסכן מאוד את הגוש, ויש תסריט סביר מאוד, שנראה שמפלגה אחת או שתי מפלגות לא עוברות אחוז חסימה, וזה הדבר שמשרת את בנימין נתניהו הכי טוב יום אחרי הבחירות. תודה רבה, פרשננו מוחמד מג'אדלה, תודה על הדברים האלה. עכשיו תקרית מביכה שמעמידה פעם נוספת בכותרות את השאלה האם הנשיא ביידן פחות חד בלשון המעטה, בצורה שצריכה אולי להדאיג בנוגע לתפקידו. אסף יחזקאלי, שלום. שלום. והוא מחפש בקהל חברת קונגרס שנהרגה לא לפני הרבה זמן, כחודש. כמה שבועות, והוא אפילו שלח לה הודעת תנחומים למשפחה שלה. בואו נראה את האירוע. And I want to thank all of you here for including bipartisan elected officials like Representative Governor, Senator Braun, Senator Booker, Representative Jackie, are you here? Where's Jackie? I didn't think she was going to be here. רגע מאוד מביך, שמעלה מחדש את השאלה האם הוא חד קוגניטיבית, האם חלה איזושהי ירידה בתפקוד שלו. אנחנו זוכרים את השאלות האלה שהותחו בעבר בנשיא טראמפ, והוא עשה את אותו מבחן קוגניטיבי מפורסם שכולם התלוצצו עליו. אחר כך בתדריך היומי של דוברת הבית הלבן, הכתבים שואלים אותה מה היה פשר האירוע הזה. למה התכוון הנשיא ביידן, האם יש כאן איזושהי בעיה, והם שווים ושואלים אותי, אתה מיד תשמע, נותנת כל מיני תירוצים, אבל מה שברור זה שיש כאן איזשהו משהו שצריך לתת עליו תשובה. הנשיא יפגוש את המשפחה של חברת הקונגרס הזאת שנהרגה בעוד כמה ימים, ואני מקווה שגם הם ישאלו אותו, למה התכוונת כשחיפשת אותה בקהל רק אתמול בערב. בואו נראה את הדוברת. Can you explain where the mistake was made? Was the president confused? Can you just help us understand what happened? I mean, you're jumping to a lot of conclusions. He's going to see her family in just 2 days, and she was on top of mind. I mean, I don't. That is not an unusual scenario there. Karine, I have John Lennon top of mind just about every day, but I'm not looking around for him anywhere. רואים שהדוברת נבוכה, ורואים שזו תגובה שחשבו עליה הרבה זמן, נמצאת במחשבות שלו וכולי. טוב שלא האשימו את הטלפרומטר, כי יכול להיות שגם זה היה שם. בכל מקרה, אירוע די מביך, וכמובן שחלק מהפרשנים הפוליטיים ברשתות כמו פוקס ניוז שווים ועטים עליו כדרך להתנגח לקראת בחירות אמצע הקדנציה. אסף יחזקאלי, תודה רבה. תודה. עכשיו זה, בני זוג בשנות ה-70 לחייהם מקבלים את חשבון החשמל הזה כשהשורה התחתונה היא לא פחות ולא יותר, כמעט 27 מיליון שקלים. חשבון חשמל, משהו שגרתי סך הכל. אפרת נומברג יונגר, סגנית עורך מאקו כסף. אהלן, אפרת. היי, יחסית קליל. הגזימו עם המזגנים בקיץ? תשמע, אמנם תעריף החשמל עלה ב-12% בשנה האחרונה, אבל לא. זה מישהו נרדם שם על האפס. ממש. והם פונים למוקד, וברור לכולם שאין חשבון חשמל שיכול להגיע, בטח לא של משפחה, לסכום כזה. ברור שזה טעות, ולמרות זה לא פותר את הסיפור, זה ממשיך ומתגלגל. למה?
נכון, מיכאל, האבא מספר שהוא באמת צלצל למוקד, כולם שם הסכימו איתו שזה מופרך ונעשתה טעות, והם אמרו, אנחנו נעביר את זה להנהלה, ומאז הם נעלמים. הוא טוען בעצם שניסה להשיג אותם כמה פעמים והם לא חזרו אליו. חברת החשמל מצידה טוענת שהם כן ניסו לחזור אליו, אבל פשוט המספר לא היה מעודכן, ושעוד באותו יום הם תיקנו לו את החשבון. עכשיו, הוא משוחח איתך, הוא מספר לך על הדינמיקה המשונה הזו, שהוא מתגלגל ממוקדן למוקדן. הנה. כתבתי להם שיחזרו אליי. חזרו אליי. אמרו אותי, שישמע, אנחנו לא יודעים מה לעשות, וזה צריך לפנות להנהלה. אנחנו מקווים שזה יתוקן, זה נשמע הזוי. אוקיי. בסדר, אוקיי, אז בינתיים לא קרה כלום. אני חשבתי לצאת בגיוס המונים. אשתי הייתה בבית חולים במיון בגלל לחץ דם גבוה. טוב, כל מה שהוא היה צריך לעשות זה לדבר איתך קודם, כדי שתרגיע אותו שאף אחד לא ידרוש ממנו כנראה לשלם את הסכום הזה. מה אומרים לך בחברת החשמל? קודם כל זה מעצבן, כי זה מקרה קלאסי של רק כשזה מגיע לרשתות החברתיות, זה פתאום נפטר. שזה היה אמור להיפטר כבר ביום רביעי שעבר. חברת החשמל כמובן התנצלה. בוא תראה מה הם אמרו לנו. אנחנו כמובן מתנצלים בפני הלקוח על הטעות, זו טעות חריגה. לחברת החשמל יש 3 מיליון לקוחות וטעויות כאלה קורות. יום לאחר השיחה של הלקוח כבר נשלחה אליו חשבונית מעודכנת. כמו שאמרת, מישהו כנראה נרדם עם המרפק על האפסים. תודה רבה, אפרת נומברגינגר. תודה. עכשיו אנחנו עם התמונות האלה מוונציה. היינו עם פלורידה, שם לא מתרגשים משיטפונות עונתיים. להפך, רק שהם מקדמים כך את התיירות בעיר, הנופשים יושבים בבתי קפה, כשהרגליים בתוך המים. אין תלונות. מתן יעקב, שלום. ממש בילוי נחמד, ככה לשבת בבית קפה עם הרגליים בתוך המים, מומלץ בכל זמן שם בוונציה. עכשיו זו בדיוק העונה הזאת של הגאות, שבעצם יוצרת את ההצפות המקומיות האלה שם בוונציה. אנחנו יודעים, העיר הצפה הכי מפורסמת בהקשר הזה. תראה, אין שם כל מיני מערכות חורפיות, זאת אומרת, עדיין הקדימו את כל עונת החורף, אז עוד יעבור הרבה זמן עד שבאמת יתחיל לרדת שם גשם, ובאמת נראה הצפות כתוצאה ממערכות חורפיות. הגאות הזאת, זו תופעה שהיא מוכרת שם בעיר, קורית כמעט כל שנה, אין מה לחשוש ממנה, ואנחנו רואים באמת את התגובות של התיירים. כן, אתה אומר, זה לא פועל יוצא של ההתחממות הגלובלית. בהחלט. לא במקרה הזה. טוב, אנחנו עם התחזית ליום הכיפורים שמתקרב. נכון. ראש השנה, אני יכול לשתף אותך, היה חם. נכון, בכלל אנחנו התחלנו את הסתיו שלנו בלי טיפה אחת של גשם, דווקא ירדנו גשם באוגוסט, אבל לא בסתיו כמו שאנחנו תכננו, ובינתיים נראה שבימים הקרובים אנחנו הולכים לקראת דווקא מגמה של התחממות, לקראת סוף השבוע, טמפרטורות של 33-32 מעלות בירושלים, בתל אביב, אז בהחלט חם מהרגיל, עם עומס חום אפילו כבד, אם אנחנו מסתכלים על החלקים המזרחיים והדרומיים. השיא אגב צפוי בשבת הקרובה, אבל לכבוד עצמים, לקראת יום הכיפורים הקרוב, אנחנו הולכים לקראת מגמה של ירידה הדרגתית וקלה בטמפרטורות. נכון, לא נעים, נכון, לא קריר, נכון, לא גשם, אבל לפחות לא גלי החום שאנחנו ראינו. כשאתה מדבר על הקלה משמעותית, על מה אנחנו מדברים? סדר גודל של כמה מעלות? סדר גודל של 3, אפילו 4 מעלות, בעיקר בחלקים הפנימיים של הארץ, עומס חום בינוני בלבד, אז גם זה בסדר. טוב. אנחנו בשלב הזה של השנה, רק שתדע, כבר אמורים להיות עם שרבולים ארוכים, לפחות בערבים בירושלים. אבל האוויר הקר הזה עוד לא מגיע. מתן, תודה. תודה, אופיר. איך הגיע אופירה אסייג למשלוחי סמים, או למודעות האלה בתל אביב? אסייג נחשפה אתמול לתמונות שלה, שהופצו על ידי סוחרי סמים לכאורה בטלגרם, על גבי קרוזים, תחת הכותרת מלכת הקוקה, אופירה אסייג. שלום, תודה שאת מצטרפת אלינו. חצי דקה פרומו, ואנחנו ממשיכים. מתחיל את הטיול בדרום אמריקה. טפס, עולה, ואז פתאום מתעורר, מלא דם, לא יכול לזוז. הגוף שלך בטק. עובר עוד יום, אתה יותר רעב. אף אחד לא האמין איך זה קרה. פיזית זה כמעט לא ייתכן. כשאתה מסתכל על זה, נתונים יבשים, איך זה הגיוני? התוכנית משודרת בחסות עידן רייכל, מקלע פוטל, 5 כוכבים סופרייר. איך מעבירים את החוויה של סרונה מרקט ב6 שניות? אי אפשר, תגיעו. אנחנו ממשיכים. אופירה אסייג, שלום.
אהלן, אהלן, מי היה מאמין שעל כאלה דברים הזויים אני ואתה נדבר, אבל במה שצריך לטפל אני מטפלת. אני אומר לך את האמת, אתמול בבוקר אני מקבלת טלפון מחברים שלי, שאומרים לי, תגידי אופירה, את יודעת שכל מיני פליירים שלך מסתובבים ברחובות תל אביב? אמרתי, פליירים שלי? לא, זה חדש לי. ואז התחילו להגיד לי שמישהו החליט לשים את התמונה שלי על פליירים למחירת סמים. על זה אני אומרת, לא פחות ולא יותר. אתה יודע, אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. אני אומרת, אמרתי, אמרתי, עזוב, נו, מה פתאום? לא מדובר באיזה משהו רציני. אני רואה שזה סתם מישהו השתעשע. אחר כך קיבלתי עוד טלפון ועוד טלפון, אמרתי, הופה. ואז את מתחילה, כמו שאני מכיר אותך, לצלול לסיפור, לעומקו, להבין את ממדי התופעה, ומה את מגלה? בכמה... מה התפוצה של זה? אני מגלה שמישהו או מישהי או איזה חבורת אנשים לקחו אותי, והבנתי שגם מפורסמים נוספים, וכמו שאתה מכיר אותי, אני לא אחת ששותקת, אני לא אתן למישהו להשתמש בשם שלי על כאלה דברים איומים. בטח לא אימא לילדים. עופר, אנחנו הורים היום, אנחנו יודעים מה זה לגדל ילדים, ושהשם שלי הסתובב בכזאת פרשה מביכה. חשבתי שמדובר משועממת, אבל אני מבינה שזה כמות רצינית מאוד. אז אמרתי עד לכאן, צלצלתי למשטרה, הגשתי תלונה במחוז תל אביב כמו שצריך. אני יכולה לומר לך שממש לפני דקות אחדות דיברתי במשטרה כדי לבוא אליך מעודכנת, בטח תשאל אותי מה אומרים במשטרה, אני מכירה אותך, עופר. התחיל להרגיש מיותר. מראש אני מביאה לך גם את השאלות וגם את התשובות. תשמע, הנושא נמצא בבדיקה, מדובר ברשת כנראה, כן. לא נעים. לא נעים שאלות, תשובות. קטנים לידך, עופר. אף פעם לא מיותר. אז זה כיף שאנחנו מחייכים, אבל אני אגיד לך את האמת, עופר, אתמול כאבה לי הבטן, התבאסתי. אמרתי, תגידו, מה זה? עד איפה אפשר לרדת כל כך נמוך? לאן אנשים יכולים להגיע בשביל להסתלבט, או לצחוק, או לפגוע? אתה יודע, אין לי בעיה עם ביקורת, גם אני בחורה מאוד ביקורתית, אין לי בעיה לקבל הערות, אין לי בעיה, אנחנו מדינה דמוקרטית, אתה יכול או לאהוב או לא לאהוב את מה שאנחנו עושים, אבל לשים את השם שלנו. ואופירה, זו הנחת העבודה? כלומר, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שמי שעשו את זה לא ניסו לקדם מחירות של סמים או של משלוחי סמים באמצעותך, אלא בעיקר להקנית, ללכלך. כן, כן, זה אקט של לכלוך, אבל אתה מכיר אותי, אני אין אצלי משחקים. אני מיד צלצלתי למשטרה והתלוננתי, המשטרה הודיעה לי לפני דקות אחדות שהנושא נמצא בשיא החקירות. אני יכולה לומר למי שחשב שהוא משחק עם השם שלי, שעוד מעט ינקשו לו בבית. וכנראה שלא מדובר באחד, וגם לא בשניים, ואני לא מתכוונת לשתוק. אם מישהו חושב שהוא יכול לקחת את השם שלי ושל אנשים נוספים ולעשות בו מה שהוא רוצה, יש לי חדשות בשבילו. זה לא ייגמר בזה שהוא יעבר את השישי שבת בקידוש. ממש לא. לא במשמרת של אופירה. אני אגיד לך למה אני סומכת על המשטרה. אתה בטח זוכר לפני חודשיים, גם הייתה רשת מטורפת של הודעות שנשלחו בטלגרם למחירות סמים, לא פחות ולא יותר. אנחנו שמחנכים את הילדים שלנו, תפסו את אותה רשת, יתפסו גם את הרשת הזאת. אופירה, יום חמישי היום, זה תפח אותך בהכנות לאופירה וברקו, מחר, בשישי, בשש. רוצה לעשות לנו טיזר קטן? אז אנחנו נפתח איך לא עם הנושא הביטחוני שקצת מתחיל להתחמם, יותר ביטחוני פנימי. בוא נקווה שזה לא יפלוש חס וחלילה מחוץ למדינת ישראל. נתחיל עם הנושא הביטחוני, נעבוד איך לא על הבחירות שמתקרבות אלינו מאוד. למרות שאתה יודע שזה טיפה מדשדש בגלל שאנחנו נמצאים בתקופת החגים, אבל הפוליטיקאים עובדים במרץ מאחורי הקלעים. אין לנו רעיון מיוחד עם אייזנקוט. אנחנו נשמע מיועז הנדל מה הוא עושה בימים שאחרי כל זה ועוד, מחר בשש, קשת 12. אופירה אסייג, שאף אחד לא יתעסק עם אופירה. תודה רבה, אופירה. לעולם. ביי ביי. טוב, עד כאן בעניין הזה. אנחנו חוזרים לעדכון מוועדת הבחירות המרכזית שדחתה את הבקשה לפסול את התמודדותה של רע"מ בשלב הזה. גל וייסברג, אתה ממשיך ונשאר איתנו. החלטה לא מפתיע, ברקע, אתה יודע, בקשות עבר שכבר הוגשו ונדחו. עוד פעם, כרגע מדובר שם בוועדה פוליטית. התוצאות די ידועות מראש, וגם ראינו תוכנית פה שלמה על איך העולם הפוך. מי שאמור לפסול לא פוסל, והכל חישובים פוליטיים. שתי ההחלטות האלה יצטרכו לעמוד בבחן בית משפט, ואנחנו יודעים שבית המשפט כבר דן
וקיבל כבר החלטות שלא לפסול את המפלגות הללו. תודה רבה. שווה להסביר לצופים את זה שיש הבדל מהותי בין הפוליטי למשפטי כאן. כן, אני רוצה לקחת אותך לסרטון, טוב, דיברנו פה כאן על דברים כבדי משקל. השרה לשעבר מירי רגב הפכה לסבתא, אולי מיד נוכל לראות את זה, הפכה לסבתא, זה הגיע גם לברכות מראש הממשלה לפיד בטוויטר, אולי נוכל לראות את זה על המסך. אז הוא כותב לה מזל טוב גדול למירי רגב שהפכה היום לסבתא, מקווה להצטרף למועדון בקרוב רק בשמחות. היא עונה לו אחר כך במזל טוב על חתונת בנו, והיא מגיעה לכותל, ובוא תראה מה היא פוגשת שם, איחול מעורב משהו, הנה. שיהיה לך מזל טוב, ובעזרת השם שיאיר לפיד ימשיך להיות ראש ממשלה. בעזרת השם שנחזור כמה שיותר. בסדר גמור. אפשר לפעמים לעשות הפוגה קלה מה... זה הומור, כן. עשו את זה אגב בבחירות האחרונות לגנץ בדיוק. נכון. שהגיב לזה גם בצורה לא רעה בכלל. גל בייסברג, תודה רבה. תודה רבה. לפני סיום אנחנו עם מחירי הנפט. למרות ירידת מחירי הנפט בעולם, מחיר הדלק כאן אצלנו יישאר כשהיה, יעמוד על 6 שקלים 30